כך יפה פה. מה הגובה פה של ההר בערך? אנחנו נמריא מגובה של בערך 450 מטר מעל פני הים. ועולים כמה שאפשר. ליאן, את שקטה מאוד, באופן חשוד משהו. מה את אומרת, ליאן? יש כיף. הנה המטבח של ליאן מוכן. הנה הוא בעץ, עוד רגע הוא בא. עוד רגע הוא אצלך. מה? מה שלך? זה כמו תרמיל על הגב. ליאן? נו מה, איך את? מה? אני מפחדת. אני צריכה להחזיק את זה משהו? אחר כך את תוכלי, את קודם כל באוויר, את תשבי, אוקיי? תהיה לך ישיבה נוחה ותוכלי להחזיק, נראה לך למה.
יש לי יום הולדת, אז בוא למסיבה, בוא ותראה שאתה איתי, בוא ותראה שאתה אוהב אותי. נו, לא שומעים. היה כיף, היה כיף, היה כיף. לא כל כך נורא, יש לי יום הולדת, עוד שנה עברה, יש לי יום הולדת, בוא לחגיגה, למה לא תדליק לי נרות על העוגה, תיקח אותי לסרט או הצגה, תראה שלא שכחת מה שהבטחת. יש לי יום הולדת, השמחה רבה. אני מפחדת, היה